הדבר שהכי הכי מפחיד אותי הוא שהעסק שלי יסגר, עסק שאני קורא עליו את התחת 13 שנה, שאני כדי להחזיק את הראש שלי מעל המים ואת המשפחה שלי שאני לא נגיע לרחוב, צריך לגמור את כל החסכונות שלי, ובגיל 44 אני נמצא את עצמי בלי העסק שהוא מפעל חיי ובלי החסכונות. עכשיו, לך תתחיל לבקש. שלום לכולם ולכולן, אני רועי ברטור, אני הבעלים של פעם התקליט בירושלים, בן 44, עשוי אב לשתי בנות. פה במהלך השבוע יש שעות ושולחנות. יושבים אנשים ושמחים וחיים ונהנים, וכמו שאתה רואה כרגע אנחנו בשממה. לא האמנו שהמדינה זרוק אותנו לכלבים ברגע האמת. בעוצמת הפאניקה ומהווייב שקיבלנו ברחוב הבנו שזה הכיוון שאליו הדברים הולכים. התחושה שלנו, אני מתנצל על הביטוי, היא ממש של בגידה. הציפייה שלנו הייתה מתוך ההיקש ההגיוני בדינמיקה שתן לכך, בה אנחנו משלמים מיסים בזמן, משלמים ארנונה מופרזת, משלמים על ביטוח לאומי, סכומים מופרכים, שעוצרים בעצם את העסקים בפעילות. אנחנו נקבל את הבקה ממשרד האוצר וממשרד הפנים, תפסיקו לנו את תשלומי המיסים, תמצאו לנו איזשהו פתרון מלא ולא משהו שבחזקת פלסטר על סרטן. כרגע אני לא מכניס כסף הביתה, כרגע העסק צובר חובות על תשלומים ומיסים, כרגע התזרים המזומנים שלנו נגמר, והחרדות, חרדות לגורל המשך ולגורל העסק, לעובדים שלי שאני אוהב מאוד, ולמתקן התרבותי שאני חלק ממנו בעיר, העסק הזה הוא מפעל חיי, ובנפק רוב של המדינה אני מתמוטט תוך חודשיים. רגע, דינה ממשיכה לקרות מאיתנו מיסים, כאילו שהיא צירה שהיא לא תעשה את זה. נעשה תרגיל מסריח שזה בעצם מיסים שהודיעו שידחו, הם יגבו באותו יום או יום לפני שיצאה הצהרה הזאת, בחודש הקריטי שבו רוב העסקים נתקעו בלי תזרים כספי. עכשיו אני צריך לציין, אנחנו מבינים את הסיטואציה, כן? אנחנו לא מעוניינים לקדם את פשטות המגפה, אבל בסיטואציה כזאת זה הרגע של המדינה להושיט יד ולהחזיק אותנו עם הראש מעל המים. אחרת לא יישאר עסק עצמאי אחד במדינה הזאת שעובד. אנחנו מקווים לימים יותר טובים.